שלום, אני אדם, ועכשיו אנחנו רוצים להכין את הדובי הגדול. המצרכים הם דובי גומי, קופסה עם מים ואבקת אפייה. דבר ראשון אנחנו שמים דובי, אני אוהב צבע כתום אז אני שמים, יש מים בתוך הקופסה, שמים אבקת אפייה, עכשיו אנחנו סוגרים ושמים בקופסה. זה צריך לראות לכם ככה עם אבקת אפייה. אנחנו שמים את המכסה המתאים לקופסה, לוקחים ככה ושמים במקרר ליום אחד. אנחנו עכשיו שמים את זה בתוך המקרר במקום מתאים ליום אחד. ביי, נתראה מחר.